смешно. В Кнессете состоялась сегодня церемония памяти Ицхака Рабина. Он был убит 4 ноября 1995 года на площади Царя Израиля в Тель-Авиве, ныне площадь Рабина. В политика стрелял ультраправый религиозный и политический экстремист Игаль Амир. На допросе он мотивировал свои действия тем, что, цитирую, «защищал народ Израиля от соглашений в Осло». Конец цитаты. В студии со мной генеральный директор организации Даркейну Оли Бронштейн. Город Бронштейн, шалом. Шалом. Ледатех, асата политит, зутофа шадайн кэндба политика израилит? לצערי הרב, כן. אני חושבת שכחוט השני מאז רצח רבין ועד היום אנחנו רואים גילויי הסתה שכל הזמן רק הולכים ומתגברים. יותר מזה, אנחנו כבר חושבים שזה נורמלי. זה נראה לנו הגיוני להלביש את איילת שקד מצד אחד במדי אס-אס ואת בוז'י וציפי מצד שני. אנחנו רואים תופעות מאוד מכוערות, אבל כאילו לא למדנו שדברים כאלה יכולים בסופו של דבר להוביל לרצח פוליטי. לכן אנחנו חושבים שיום השנה לרצח רבין חייב להיות יום מאחד. חייב להיות יום שבו רגע אחד הרוב המתון הישראלי צריך לבוא ביחד לכיכר ולומר, זו לא דרכנו, זה לא, אנחנו עם אחד, זה לא דרכו של עם ישראל. אנחנו צריכים להיזכר, יהודי רצח יהודי אחר, וזה שינה את מסלול ההיסטוריה. אנחנו צריכים למצוא דרך לסגור את הקונפליקטים בינינו בצורה דמוקרטית, להסכים מהם כללי המשחק ולפעול ביחד גם כשיש חילוקי דעות. אז תפרטי בבקשה קצת לגבי האירוע של מוצאי שבת הקרוב. אז קודם כל אנחנו מארגנים את האירוע גם תנועה דרכנו, שהיא תנועת השטח הכי גדולה בישראל, שהמטרה שלה היא לארגן את הרוב המתון הישראלי משני צידי קו האמצע. לא ימין ושמאל, לא חרדים, חילוניים, כולם, כל הישראלים ביחד, יחד עם תנועה שנקראת מפקדים למען ביטחון ישראל. המפקדים הם תנועה של 270 גנרלים, גם מצה"ל, גם לשעבר, מהמוסד ומהשב"כ, וביחד שתי התנועות האלה, היותר צבאית, ביטחונית והיותר אזרחית, חברו ביחד בשביל להביא לכיכר, קודם כל מאות אלפי ישראלים מכל קצווי הקשת, כל הקשת, וגם על הבמה לשים ביחד, מתנחלים ותל אביבים, חרדים וחילוניים, אנשים מהפריפריה ומהמרכז, ממש את כל הפנים של החברה הישראלית, כדי להגיד, אנחנו אולי לא מסכימים על הכל, אבל יש בינינו דבק, יש בינינו ערכים משותפים. כשאנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו יודעים שכולנו כאן כדי להישאר, אף אחד לא הולך לשום מקום. צריך למצוא דרך להוריד את הפילוג בינינו. ואני אוסיף לך עוד משהו, שאלת אותי בהתחלה אם עדיין יש הסתה. כשאנחנו יצאנו לדרך עם העצרת הזאת, היינו בהלם מהביקורת הכל כך קשה שקיבלנו על עצרת שהכותרת שלה היא אנחנו עם אחד. כי אנחנו חשבנו, אנחנו עם אחד, זה צריך להיות בקונצנזוס, נכון? זו כותרת מאוד כזאת ברורה מאליה. אז לא, היום לדבר על מרכז, על קונצנזוס, לדבר על עם אחד, מסתבר שזה מאוד פרובוקטיבי. והרבה מאוד אנשים יצאו נגד זה ואמרו, אין בזה אמירה, זה לא מספיק פוליטי. אז אתה יודע מה? אנחנו לא רוצים השנה לראות דווקא את הפוליטיקאים על הבמה. רצינו עצרת שהיא לא פוליטית, רצינו עצרת של הישראלים. שמי שעומד על הבמה זה באמת שורה ארוכה של ישראלים מכל מיני גוונים, ושהמסר שמשם יצא הוא דווקא, אתה יודע, פוליטיקה זה חשוב, שם מתקבלות החלטות, אבל יש גם רגע שבו הציבור הישראלי צריך לקום ולהגיד, אני לוקח מחדש שליטה על השיח, אני לוקח שליטה על להרגיע את הרוחות, ועל כך שיש לנו, להזכיר לכולם שיש לנו פה עתיד משותף. זהו, השאלה שמתבקשת היא בעצם איך אירוע שקשור לרצח פוליטי יכול להיות בלתי פוליטי. זו שאלה מצוינת, וזאת אחת הביקורות שאנחנו קיבלנו. עכשיו, אני רוצה להגיד לך, אני לא מפחדת מפוליטיקה. אנחנו ביום-יום מקדמים גם אג'נדות שיכולות להתאפס כפוליטיות, בסדר? אנחנו מקדמים את ההיפרדות מהפלסטינים שרוב הציבור הישראלי תומך בה, אבל צריך להגיד, אנחנו לא חסרי אג'נדה. אבל ביום כזה, אני חושבת שאם אתה רוצה לשים גם מצד אחד מישהו ממועצת ישע, ומגיע למשל ראש מועצת אפרת מגוש עציון עודד רביבי, ובצד השני אתה רוצה לשים תנועות כמו דרכנו ומפקדים, ואתה גם רוצה לראות אנשי אפילו מרץ וכולי, אז צריך רגע אחד לשים את הפוליטיקה בצד. כי מה שקורה, כששמים פוליטיקאים, כל אחד מדבר אל המצביעים שלו, כל אחד צריך לשלם את המס הזה לקבוצה שלו. אבל כשאתה מביא אנשים שלא, אין להם מצביעים, הם לא חייבים שום דבר, הם לא צריכים להיבחר בפריימריז, הם יכולים להגיד את האמת. הם יכולים להיות אותנטיים. ולכן, להגיד שזה לא פוליטי,
יכול להיות שזה, אתה יודע, כל דבר הרי הוא פוליטי, אבל לא מפלגתי, לא מפלג ועוסק במה שיש לנו במשותף, ולא במה שיש לנו, שמפריד אותנו. למשל, V15 ובאן וויס, בעצם הארגונים שמהם מורכבי דרכנו, אם אני לא טועה, הם צידדו בעמדה די נגד נתניהו, למשל, ראש הממשלה המכהן. איך אפשר לשים את זה בצד, אפילו ליום אחד? קודם כל, דרכנו היא תנועה שהוקמה אחרי בחירות 2015. זה נכון שיש בה אנשים ויש בה אלמנטים שהשתתפו בקמפיין V15, שקמפיין V15 היה הקמפיין שהמטרה שלו היה להביא שינוי כדי לראות ממשלה יותר מתונה. דרכנו היא כבר תנועה אחרת לגמרי. בדרכנו מבינים היום שהדרך הנכונה לפעול היא קודם כל על ידי הסתכלות על שני צידי קו האמצע. זה לא שמאל וימין. אנחנו, מה אני מנסה להגיד? זה תקוע באמצע. יש פה שני מחנות שאף אחד לא מצליח עד הסוף להביס את השני. גם כשהימין לכאורה מנצח, הוא כל הזמן מתלונן, נכון שהשמאל בעצם שולט במדינה. והשמאל כבר 40 שנה טוען שכאילו הימין מנהל את המדינה. אין, זה פשוט כאילו ממש, אנחנו לא מצליחים לעשות ממשלות רחבות. ממשלות שיש בהן ייצוג של הרבה מאוד ציבורים. או ממשלת ימין צרה, או ממשלת שמאל צרה. בדרכנו אנחנו מאמינים שאם אנחנו נלך מדלת לדלת, וזה מה שאנחנו עושים היום, ונדבר עם הציבור על מה שחשוב בעתיד שלנו, על הערכים שלנו, על העתיד שלנו, אז אנחנו יכולים אולי להביא להיבחרות של הרבה מפלגות מתונות. וכשאני אומרת הרבה מפלגות מתונות, דרכנו מדמיינת לא ימין או שמאל, לא שזה ייפול לצד הזה או ייפול לצד הזה, אלא קואליציה של מפלגות שיש להם ערכים משותפים, שיובילו את המדינה, ולא יהיו נסחטות על ידי קיצוניים. ומילה אחרונה, ברשותך. זה הפחד הכי גדול שלנו שבגללו הקמנו את דרכנו. הסיפור של קיצוניות, ואנחנו רואים כל הזמן שיח הולך ומקצין, וצריך להגיד משני הצדדים. כל צד מתבצר, כל הזמן יותר ויותר חזק, ובסופו אתה מקבל שיח שאנשים מתונים, רגילים, יושבים בבית וחושבים שהמדינה השתגעה. אז כל אחד כזה אומר, אני לא יכול להשפיע, זה פשוט שייך לקיצוניים משני הצדדים. ואז אתה רואה ממשלה שהרבה פעמים אתה מרגיש שהיא רודפת אחרי הצד הכי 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 ימני שלה, הכי קיצוני שלה, ואתה רואה מצד שמאל באמת גילויים שאתה אומר, זה לא שמאל, השמאל הוא צריך להיות שמאל ציוני. דרכנו רוצה לייצר קואליציה של אזרחים קודם כל, ואחר כך גם של ממשלה שיש בה מהכל והיא מאוד מתונה. פולי ברונשטיין, אני מודה לך מאוד. תודה רבה.